אין הבדל בין דם לדם, כי כולנו בני אדם. את התמונות האלה התרגלנו לראות לאחרונה. הפגנות ארגוני השמאל נגד גירוש המסתננים. אבל התיעוד הזה שהגיע לידינו מספק הצצה למה שנעשה מאחורי הקלעים של המאבק. אנחנו פונים פה את האות אין. מה? כי נו לא יעבוד? טוב, אנחנו נעשה שינוי תוכניות קטן וספונטני לאור העדכון מהחלמים. אנחנו לא נעשה נו כי הם לא מצליחים לתפוס את זה בפריים. מה שאנחנו נעשה כן, ראיתם נכון. נציגי כלי התקשורת בשטח מייעצים למפגינים כיצד לעמוד. אנחנו רואים את התקשורת פשוט מקמפיינת את המסתננים, עושה להם קמפיינים שלא היו מביישים קמפיינים ממומנים. לא מספיק שהרוח שמנשבת בבגץ היא רוח לטובת המסתננים, לא מספיק שעמותות השמאל מקבלות מיליונים מהקרן לישראל החדשה. עכשיו אנחנו רואים שהתקשורת בישראל פשוט מדריכה ועוזרת למסתננים הבלתי חוקיים. אנחנו רואים את זה בכל ערוצי הפריים טיים, לעשות את מה שצריך כדי שזה ייראה נכון, כדי שהם יקבלו כאן אזרחות בסופו של דבר. גם בהפגנות השמאל ברוטשילד ראינו את הלחץ שמפעילים המפגינים על התקשורת. יש כאן את הבנה בצדרת ערוץ 2, שהבנתי שהיא תפחה לא בזמן, שהגיעו כמה מאות אנשים להפגנה הזאת. חבר'ה! המאבק על גירוש המסתננים בעיצומו, וכך גם המאבק על דעת הקהל. כן, חבר הכנסת אורן חזן, התיעוד הזה מגיע ממך, הנה אנחנו חושפים, ומה בדיוק בעייתי בו לדעתך? מה זאת אומרת? אנחנו רואים קשר פסול בין כלי תקשורת לבין בימאים, שחקנים, ובעצם גורמים אינטרסנטיים שממומנים על ידי כספים אנטישמיים מחול, שבאים לשחק לכולנו בקופסה, גורמים לאיזושהי אמינות, כאילו הציבור בישראל מתנגד לאותו גירוש של פליטים. האמינות הזאת כל כך חזקה שאפילו הממשלה שלנו כבר התקפלה וכמעט חתמה על הסכם הזוי. טוב שהיא התעשתה ברגע האחרון וביטלה את ההסכם הארור עם האום. הדבר הזה הוא פסול, הוא מסוכן מעל הכל, הוא פייק הפגנה ופייק ניוז, ולזה אסור לתת במה. כן, כתבנו לירן לוי, נראה שבעצם הארגונים האלה השיגו את שלהם, כרגע הגירוש לא יוצא לדרך. תראי, אנחנו בסופו של דבר הגירוש הזה לא יוצא לדרך, וכמו שאמרנו, אחרי שהתוכנית בוטלה, שייקח עכשיו הרבה מאוד זמן להוציא אל הפועל מתווה חדש, שיצליח איכשהו להיות מקובל על כולם וגם לעבור. הפתרון היחידי כרגע הוא פסקת ההתגברות. לא נראה כרגע ש... אז תרשה לי להפתיע אותך. כן. פעם אחת, נכון, פסקת ההתגברות שלדעתי לא תעבור, כיוון שהפוליטיקאים משחקים משחק כפול מול בגץ. בגץ הפך להיות מקום המפלט לאותם פוליטיקאים שמבטיחים ולא מקיימים. אבל אני לכאן מגיע מפגישה עם המנהיגים, עם המנהיגות הנבחרת של האריתראים בישראל, 20,000 אריתראים במספר. הייתי איתם פגישה בלווינסקי עכשיו, פגישה מאוד מאוד ארוכה, שהפגישה הזאת, הכותרת שלה היא אחת, אנחנו רוצים לצאת מפה, רוצים לחזור לאריתריה, אל תחפשו לנו פתרון של מדינה שלישית, אל תפתו אותנו בכספים, תעזרו לנו לשנות את המשטר באריתריה, אנחנו קמים מחר בבוקר ועוזבים. אני לוקח את הפגישה הזאת מכאן לתהליכים שחלקם כנראה יישארו חסויים, אבל בסופו של יום הבשורה הכי גדולה היא שאני מבין, לפחות, אומרים, תלך עם השקרן עד הדלת. לא שמענו עליהם, דנה. הנה, כן, הנה, זה מתורד. פעם ראשונה שאני שומע דבר כזה. אגב, אני כבר לפני שנתיים וחצי ישבתי עם שגריר אריתריאה בישראל הקודם, לא הנוכחי, וגם הוא אמר, אנחנו מסוגלים למצוא את הדרך כדי להחזיר אותם חזרה הביתה. כמו שאמרתי, זו הייתה פגישה ראשונה, הלכתי לבד, בלי עוזרים, בלי מאבטחים, בלי תקשורת, כדי לנסות להבין. יש אמירה שאומרת, תלך עם השקרן עד הדלת, אז אני אלך איתם קדימה. או שיתברר שהם השקרנים, או שהבעיה אצלנו, כך או כך, אנחנו נעיף אותם חזרה הביתה. אוקיי, צורפו אלינו הפרשנים שלנו, זיו מאור, ארז צדוק, שמעתם את הדברים? נראה לכם שבאמת פסקת ההתגברות לא תצא לפועל, לא נראה פה את גירוש המסתננים? פסקת ההתגברות לא נראה שהיא תצא לפועל, צריך פה החלטה אמיצה, בעיקר של בנימין נתניהו, הנושא הזה לפתחו של בנימין נתניהו, וצריך להבין שזה לא רק המסתננים, יש פה, ראינו את התקשורת הכי פועלת, אנחנו רואים את ארגוני השמאל הכי פועלים, אורן פגש, לא יודע, כמה אלפים בגינה אתמול, זה היה, אני פגשתי את אחד ממנהיגי המסתננים, והוא אמר לי, תשמע, אנחנו פה, אנחנו חייבים להסתדר ביחד. כאילו, כבר הכניסו להם לראש שהם פה איתנו וביחד, ואנחנו חייבים להסתדר ביחד.
אין כזה דבר ביחד. צריך להבין שיש פה מאבק על דמותה של ישראל, האם ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית, או שישראל היא מדינת כל המדינות, מדינה חילונית, כמו כולה מדינת כל אזרחיה. זה המאבק האמיתי, לא המסתננים. כן, זה. המסתננים מייצגים דבר אחד. עד שסוגיית המסתננים לא תיפטר, הדמוקרטיה הישראלית בהקפאה. אנחנו לא בדמוקרטיה, עד שהממשלה הנבחרת לא תיישם את המדיניות שנשלחה על ידי הבוחרים לבצע, וזה דבר שצריך שנבחרי הציבור יפנימו. ובהתייחס לחשיפה שהעביר אורן חזן עכשיו לגבי המעורבות של עיתונאים בתדלוק ובהצטת מחאות, צריך להבין דבר מאוד חשוב. לפני כמה זמן יצא לי להיפגש עם חבר כנסת בנושא כזה או אחר על עוד מקרה עלוב של סירוב של פוליטיקאים לבצע את מה שהציבור מצווה עליהם לעשות, והתשובה הייתה, זה לא מספיק חשוב אחרת הציבור היה יוצא לרחובות. כל התפיסה של הפגנות, של אנשים שיוצאים החוצה, היא תפיסה שתלויה בדינמיקה של התקשורת. כל עוד יש לנו שידור ציבורי שלא תלוי בציבור הישראלי ושם עליו פס, אני יכול להוציא מחר 100,000 איש פה לרחוב. אף אחד לא ידע מזה, אף אחד לא ישמע מזה. הפוליטיקאים צריכים לכרות את אוזניהם לדברים אחרים, לא לרחוב, לרשתות החברתיות, לבוחרים שלהם באמצעים ביפים. להגיד שצריך לעשות הפרדה עצומה בין אותה פסקת התגברות, שבעיניי זו פסקת הבחירות ולא פסקת התגברות, כי היא מה שתוביל אותנו לבחירות בקרוב מאוד, לבין המציאות שבה היום יש מאגרים בלתי חוקיים, ויש מי שכמעט בהסכם אומלל עם האום הפך את מדינת ישראל למדינת מאגרים. זו מדינה יהודית, ורק ככה צריך לשמור עליה. חבר הכנסת אורן חזן, תודה רבה לך.